שני אפרוחים, כתבה ריקי זקן. שני אפרוחים, שני חברים. האחד כהה, השני בהיר. אחד גדול, שני קטן. אחד קשה לו, לשני קל. צועדים להם בקצה הנחל. שני אפרוחים לא זהים, כל כך שונים הם לא דומים. אחד גבוה, השני נמוך. אחד שמנמן, השני כחוש. לאחד רגליים ארוכות, השני רגליו קצרות. צועדים להם השניים. שני חברים, שני אפרוחים. בקצה הנחל, אחד עוצר, השני ממשיך.